למה? בשביל מה? מה? השני בשרלטון השתלטו על הספורט. הייתי קרח. כן. מינוס 20 קילו, שלד מעליך, אם אתה תראה, מבהיל. אריה מליניאק חוזר להיות פצצת אנרגיה. כל הזמן כבר דימיתי את עצמי, ממשיך לזרוק והכדור נכנס בפנים. והוא בדיוק האריה מליניאק של פעם. ישראל! עזרה! עופר, תיזהר! שיבה שלחו אותי לבלינסון. אתה ראית דבר כזה? שיבה מזרחי שולח שחקנים להפועל? לך תרוץ אחריו בשבילים של בית החולים בלינסון, בדרך למכון דוידוף, לעוד בדיקה של אחרי הסרטן. אין לי מושג במה הייתי חולה. עד היום, אני יודע, זה סוג של לוקמיה, לא רוצה לדעת, מהסיבה הפשוטה. אני מאמין בזה שאם הרופא שלך יש לו שם למחלה, זה עדיין לא אומר שהוא יודע לרפא אותה. אז קראו למחלה צ'וקו מוקו, ובואו תראו מה קורה. נכנס. יום אחד אני יוצא, אני פעם בשבועיים בא לטיפולים, יום אחד אני יוצא משם, פתאום אני רואה מולי, הולכים יורם ארבל ואשתו מרית. היית במצב שלא היה קול בכלל? בחשתי ככה, בחשתי. מה קורה בבניין הזה, אני יודע. הבנו. להתעלם מיורם, אני לא יכול. ראיתי את הכתבה שלך איתו, כן? פשוט מקסים. הדבר הכי חשוב, איזה יופי, בן אדם קם, חוזר, משתדל. חוזר. אין! אני לא חושב שהרבה אנשים מבינים מה זה ההשתדלות הזאת. זאת אומרת, תגיד, אני נלחם בזה עד הסוף, אני ממשיך, זהו, לא רוצה. תכף אני אספר לך את הסיפור שלי. יאללה. ועכשיו הוא חוזר לבלינסון כמנצח. זה כבר השלב של הבדיקות שאחרי המחלה. יפה. והפגישות עם הצוות כאן מלאות בחיוכים. אוח, איזה... האישה הזאת הייתה איתי ברגעים הכי קשים בחיים. מה נשמע? כן, למה לא נכנסת? איזה כיף לראות אותך. כל אחד פה דוקטור. כן. אפילו אני לא זכרתי. אריה היה שחקן הפועל תל אביב באליפות האחרונה שלה, 1969. כן, המשחק המפורסם בבלומפילד. ואז גם מאמן הפועל חולון, עפולה, הפועל רמת גן, גליל עליון, והשיא, נבחרת ישראל. דרך אגב, תתרגלו לזה שאני קורא לכם בשמות פרטיים. אין יותר לסוף. אין לסוף ואין ברקובס. יאללה, קדימה. וכמובן, שנים ארוכות של פרשנות. כדורסל היה ונשאר הלב הפועם שלו. ונעבור לאורי לוי, אריה מליניאק, רלף קליין ודורון ג'אמצ'י באולם באתונה. בבקשה, אורי. תראה, כשמאחורינו נמצאים עכשיו קוקוץ', רג'ה, ורנקוביץ', גדולי הכדורסל. יש לנו נבחרת שאין לנו מה להתבייש בה, יש לנו יתרונות, צריך לנצל אותם, יש לנו חסרונות, צריך להתגבר עליהם. מליניאק בן 76, נשוי לנטע, מתמחה בביטוח ימי, שהייתה לידו ברגעים הקשים. ועכשיו, אחרי המחלה, הוא מרגיש צורך להראות ולשדר בריאות. וולקאם ובחדר מדרגות. כן, 10 קומות של טיפוס, רק כדי להגיד לסרטן הבסתי אותך. איך אנחנו? עוד קומה. זה רק עוד 8 קומות. 9 קומות? לא, 10, כי הבדיקות דם במינוס 1. שלום. פרופסור שרון. נעים מאוד. זה הצוות שלנו. נעים מאוד. אריה מליניאק, אתה מכיר? סיבכתי אותך. ארלי, עכשיו נעשה הוא מכיר אותי יותר טוב ממה שאני מכיר אותי. אוהב ספורט וכאלה? מה? ספורט וכאלה? אם אני אוהב ספורט? כן. שחמט. שחמט, זה מצוין. קומה 9, המחלקה להשתלות מח עצם. הממלכה של פרופסור ישורון והצוות שלו. חוד החנית במאבק. הוא נראה יותר טוב, תודה. אני רואה אותו יותר ממה שחברים שלו רואים אותו בשנתיים האחרונות. בטוח. כן. בטוח. הזמן המצטבר שראיתי אותו וביליתי איתו, כן. הוא אפילו יותר ממה שביליתי עם בני משפחה שלי, אני חושב. באמת? עד כדי כך? הוא היה מאושפז פה המון זמן. המון זמן. זאת אומרת, זה היה מאבק קשה, הסיפור הזה. הסיפור, כן. הוא ריצת מרתון. כן. אפילו יותר, זה ריצת מרתון עם עוד תרמיל על הגב, עם הרבה שלבים, עם הרבה קשיים בדרך. אפילו מרתון עם מכשולים. והיה לילה אחד קשה במיוחד שהבוקר אחריו לא היה בטוח בכלל. יום שישי אחד, אני שוכב פה. יום שישי בדרך כלל המחלקה מתרוקנת, נשאר.
אני מרגיש שקשה לי לנשום, וזה הולך ומחמיר. אשתי יושבת לידי, יום שישי, ליל שבת, 9 בערב, כבודו, ראית כבר, חובש כיפה, לוקח את המכונית שלו באלקנה, לוקח את המכונית, הדלת נפתחת ב9 בערב, מסביב שממה, מחבר אותי לכל מיני אינפוזיות, למסך, למוניטור. אני יושב מולו, ואני כאילו בסרט. ואשתי יושבת, יש זה. כבר שלחה למשפחה, חבר'ה. בואו מהר. לא מהר, אבל תהיו בסטנד-ביי. זה המקום היחידי שהצטנפתי במיטה שישנתי בחדר שלו, והייתי בוואטסאפ עם הילדים כדי שבכל זאת הרגשתי שאנחנו... בחשש. אתה אומר שהוא היה במצב כזה שהרבה אנשים אחרים היו מרימים ידיים. לא, אבל אני אומר שהוא היה במצב שהוא היה בסכנת נפשות מיידית. זה אני יכול להגיד, כן. זיהום קשה, הריאות שלו היו מלאות במים, הוא היה בהתקף לב אפילו, היו לו הפרעות קצב. כל זה היה? הכל ביחד, באותו עטיפה. גם זה לא היה אובדן שליטה, התפרקות. גם בזה היה... כל הזמן אתה שומר על חשיבה אופטימית ברמה שהיא ממש כפייתית. התוכנית הייתה ללכת להשתלה. קשה להשיג? תורם? אז אני אומר, אני אחלק את זה ככה. לאוכלוסייה אשכנזית, כן. זה לא קשה להשיג. לא. הוא אשכנזי, מה אפשר לעשות? מודה באשמה. מודה באשמה. זה לא עזר לי. לא מצאו אותו. נכון, מצאו לו. הוא המקרה של האשכנזי שלא מצאו לו. שהוא עובד עלינו, זה לא... צריך לברר מה היה. צריך לבדוק. אז אריה חיפשנו לו תורם, ולא מצאנו לו תורם. לא פה ולא בכל העולם. למרות שהוא אשכנזי. למרות שהוא אשכנזי. אז אמרנו, אוקיי, נלך לפתרון אחר, שהוא בעיקרון, אנחנו פחות אוהבים אותו, הוא second best, נלך לאחד מהילדים שלו. השתלת מח עצם. אתה רוצה? תעשה. אם לא תעשה, 50% סיכוי שזה חוזר בשנה הראשונה. עוד דבר הוא אמר לי. אם היית בא אליי לפני כמה שנים, אני לא מעז בך לעשות לך השתלה. אתה בן 75, התורם מתאים לך ב-50%, ויש לך 3 סטנטים בלב. אומר, ממש במילים האלה... לא הבן אדם להשתיל לו כלום. אני מאמין בך, כי אתה היית ספורטאי. זריקה אחת! 15! עצור! מי התורם? הבן שלי, כן. יש לי בן קטן, והוא בן 19 היה, 20. כן. תרם לי את המח עצם, שזה כמו דם, בדיקת דם. למחרת התגייס. בחייך. כן. תרם לך את המוח עצם תרם, ולמחרת הוציא את זה והתגייס. הוא בצבא עכשיו. הוא בחודש הבא, גומר קורס קצינים. איתי זה נכס ש... איתי זה הבן. הבן, כן. לא שלנו. לא, אני יודע. לא שלנו, כן. אבל הוא באמת, הוא מתנה. למשפחה יש תפקיד מרכזי בהחלמה. נכון. מי שיש לו תמיכה מסביב 24/7, אבל מתוך אהבה, לא מתוך מחויבות, שאתה יודע, אנחנו חייבים להיות, זה מוסיף הרבה כוחות. כשמישהו אומר לך, חליתי בסרטן ואנחנו יוצאים לדרך מפה, ובלי קורבנות, מסכנות, חרדות, שום דבר, אין הבעה של... שום דבר לא נלווה לזה, חוץ מהמילים עצמן, אתה מרגיש שיהיה בסדר. אני אומר לך, כל מה שאני עושה, ברכה לפרופסור שרון. אז אני אומר, הרבה זה תלוי בעזרת השם ומה נגזר על האדם. אנחנו עושים את המאמצים המרביים, ומקווה בתקווה שהדברים יסתדרו. מה זה אתה לוחץ לי את היד? זה האיש ששחרר אותי. יצאתי מכאן, נתן לי הוראות, הגעתי הביתה, לא זכרתי כלום. זה נקרא מכתב שחרור. מה? מכתב שחרור. מכתב שחרור הוא נתן לי, והוא נתן לי הנחיות אחרונות, לגמרי מבולבל. כיף לראות אתכם. עכשיו תראו איזה עבודה עשיתם. זה יותר יפה אפילו. מה יפה? תראה, אין שערה לבנה על הראש. זה מקום העבודה. עכשיו אני אכניס אתכם פנימה. אני מקווה שנספיק עוד חצי שעה. אתה אוהב רדיו, אה? מת. הוא פעיל כבר פרק זמן לא קצר. חוזר לעבודה. הרצאות, שידורים ותחושה שהוא שוב חלק מהברנז'ה. ביום שאני נעמדתי על הרגליים, הכנתי טלפון לאיש הזה, והוא דיבר עם אריק, האחראי הטכני, הוא אמר, אנחנו נסדר לך קו שידור בבית.
ואז אמרתי, חבר'ה, מוכל טובות, אני... לבוא לפה. בדיוק. אני לא משדר מהבית. זה לחזור מיד לחיים. כן, כן, נכון. גם אם זה קשה. להיות עם אנשים מסביב. אנשים, אינטראקציה עם אנשים. אני עובד עם אריה 15 שנה, 20 שנה, גם בפרשנות וגם ביום שישי לראות אותו, לקרוא אותו על מכבי תל אביב, וגם הוא הראשון שידע גם להעביר ביקורת על מכבי תל אביב. ולא דפק להם חשבון. זה ספורט לאומי לרדת על מכבי תל אביב. נכון. לפני 40 שנה זה לא היה פשוט. פרופסור רפי קרסו. פרופסור קרסו, עכשיו, אם אתם נבהלים מסרטן, כן. הוא יסביר לכם מה זה. היום סרטן זו מחלה כרונית, שצריכים לחיות עם סרטן, לא לפחד מלמות מסרטן. ולהיות במעקב ולקבל טיפולים, ולדעת שיכול לבוא עוד גל אחד ולקבל עוד טיפול. מה? שום גל ושום דבר. אין גלים. לא לפחד, לקבל טיפול ולהיות בריאים. הנה, גם אני שם אותך. זה הכי אותנטי. ואז למבחן השרידות האמיתי, האולפן. תגיד, בדי ישבנו ככה פעם אחרונה? אתה תסתכל בארכיון שלכם, בטוח יש. אבל ראשית, עיסוקנו הוא כדורסל אריה, כחול לבן, והיום כחול לבן עם הרבה ותק ותיאבון. תודה רבה. קיבלת כבר עוגיה? לא קיבלתי, אבל... כל אחד מקבל אותה בכניסה. בקיצור, יש למכבי תל אביב בעיה גדולה. אבל בעיה שלה לפחות אחת נפתרה. נדב NFL. נדב NFL. התגעגעתי, שעה בפקק בכביש 4 לפה, ושעה בחזרה, והלוואי שהחרדים יחסמו. כותרת בפני עצמה, אריה מליניאק מתגעגע לפקקים. נכון. שומעת את זה בירי רגב, אומרת, אמרתי לכם שהכל בסדר. הכל בשבילו. נכון, הכל סידרתי לו פקק, האיש רוצה. יש נוף, פרדסים, מוזיקה ברדיו, הכל יש לך זמן למחשבה. אריה מליניאק בריא ובעיקר מרגיש בריא. אם תשאלו אותו, הוא בתחילת הדרך, ויש עוד לא מעט שיאים בקריירה בעתיד. יש אנשים שמודיעים להם שהם חולים במחלה כזאת, באותו יום הם מתים. הם כבר מעבירים את הזמן, אין מה לעשות. ויש אנשים, יכול להיות שאני אחד מהם, שאני אומר, וואלה, יש משחק חדש, שיכול להיות יותר, אף פעם לא היה לי. יהיה מעניין. אני היום, אי אפשר לדעת אפילו מה היה לי, וזה גם לא מעניין אותי. או שאתה במגרש, או שאתה יושב ביציע וממרר בבכי וזה, ואני מבין גם את האנשים האלה. אתה צריך לדמיין את הלוח תוצאות כשהכדור הזה כבר בפנים.